חד ואמרה לי, אתם הייתם בלהקת פיקוד מרכז, הייתם אחר כך ברביעיית הטיילת, הייתם צמד. אילו שירים תזכירי לי היו מפורסמים? הראשון, גוגלי גוגלי, זה בזכותך. גרוזין. כן, זה נכון, אני קיבלתי תקליט והעברתי אותו לכם והמלצתי לכם לשיר. בוא, דוד קרבושי, אתה עשית להם בעצם את השיר בשנות ה-70 שייצג אותנו בתחרות זמר ביפן והגיע למקום ראשון. אתה הלחנת. היה לו זקן שחור. אנחנו עוד מעט נראה את זה. זה היה החלטה להלחין את, ולשלוח ליפן את אני חולם על נעמי. איך זה נולד? החצי הראשון של השיר נכתב בתור פרסומת לחברת קפה מסוימת. כתבתי לו חלק שני, הוא נעשה לשיר, ומישהו פגש אותי ברחוב ואמר לי שיש לו ניירות לשלוח ליפן. אם יש לי שיר, שלחנו את זה וככה את שיר יקבל. המילים של תרצה אתר. אני רק רוצה לשאול את השניים האלה, איפה אתה גר? בפריז. איפה את גרה? לוס אנג'לס. מה את עושה? את חיה מזמר? אני חיה מהרבה דברים. אני כותבת ואני שרה ואני מופיעה, אבל אני חיה בזכות בעלי היה נחמד. ואתה, בעלך? אני חי מעסקים בצרפת ומופיע כשמשעמם לי וכשהמוזיקה חסרה לי. דוד, אתה לא נולדת בארץ. בצרפת. ואת איפה? כרם התימנים. אנחנו עכשיו מזמינים אתכם לצפות בקטע שחדווה הביאה לנו משלוש תוכניות טלוויזיה ואנחנו צרפנו אחת לשנייה. בתמונה הראשונה רואים אתכם מופיעים בפעם הראשונה ואני חולם על נעמי, אחר כך. הפעם השנייה זה היה קטע קומי שנתנו ביפן ואיתנו לא. השתתפו, לא, אתם רואים את זה? יופי. אז תסביר אתה. פעם השנייה אתם הייתם זה... זוג, נכון? נכון. מזל ש... שומעים את זה. מה היה, דוד? בפעם השנייה הביאו אותנו חזרה בתור oldies but goodies, עשו כאילו יום הולדת 18 לשירים היפים שאותם השנים. ובפעם השלישית? בפעם השלישית. באנו כחלק ממופע של קומיקאים, זאת הייתה תוכנית שצופים בה מעל 25 מיליון יפנים. 30. נו. והתוכנית הזאת הייתה מבוצעת על ידי קומיקאים יפנים וכל אחד בחר לעצמו אומן ואותנו חיכו צמד גברים. כן? הכי יפה חיכה אותי. ואחד חיכה אותי. בואו נראה את הקטע. הנה חדווה ודוד ביפן. חדווה אותה בידי. האיש עם הזקן השחור הוא דוד קרבושי. מחוזת עם חדווה ודוד, כפי שהמנחה היפני הציג אתכם בהזדמנות אחרת, הוא אמר, חדווה את דודי. דברים קודם. Goshenik igena toilet ma khuchucha sakh miano Bichos ke vaiseti ra lugrida mi darvio Ai lani halalalo Ai lani halalalo Chango goli goli gogo gogo patara gogona e Chango patara gogona e Gogo patara gogona e Chango patara gogona e Thank you.
לב שגיח ורב עוד שלומים גם אחרי הלני הללו הלני הללו גובולי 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 גובו בדרגו גונה נשאר, עובר את עמים, עובר את עמים, לוחו יסער, יפה מני מהר, יפה מני מהר, גרדת גם בתוך ימים, בתוך ימים. יש הדבש, חומר נגרש, חומר נגרש, מיערה לאגנים, לאגנים. מתק חש של יום חדש, של יום חדש, שירי תהילה נומי, נומי עדי שלה, כן שירי תהילה נומי, נומי עדי שלה, כן שירי תהילה.